השוקו טעים לך? בן ברוך זה טעים לך? אתה קורא, אתה לא בן ברוך? מי זה שותה את כל השוקו? לא. ברק, תספר לנו למה הפסדת בגולף בבוקר ולמה כעסת כשהפסדת. שני דברים שונים שאנחנו רוצים להבין אותם. בעולם הגולף יש חוקים. רק טבעה יותר מדי מסובכים וחלק מנסים להבין. יש חוקים. אם אתה לא, אני אעשה עם הראש כן. אם אתה לא עומד בחוקים, אז זה רופא. הבנתי. אז בגלל זה הפסדת? כי לא עמדת בחוקים? אני לא הפסדתי. אתה יכול לנצח גולף בלי לנצח איני ראמפ. כי אם אתה מקבל 4-4-4-4 וכולם אחרים מקבלים 0-100, 0-100, 0-100, אז לא ניצחת. רגע, שנייה, רגע. מה? גמרת הכל? תנקה עם המפית את הפה. כן, תמשיך. אז רגע, אז הפסדת או לא? לא הבנתי, אז הפסדת. אתה הכרחת אותי ללכת. אז ניקחת את הלכת, נזיז את הצידה, הנה. רגע, אז הפסדת או לא הפסדת? אני לא מבין, זה סובך. אני לא הפסדתי. ניצחת? לא. לא ניצחת? לא. ולא הפסדת? לא. הבנתי, אוקיי. אתה באמת רקורדינג? מה? אתה באמת מקליט? בוודאי, בסרט. בסרט. אתה סרט. אופק, אתה ניצחת או הפסדת? לא אפשר לדעתי, אני סנדוויץ'. את ברקי ניצחת. כן, ניצחתי. יפה. ניצחתי בחפטי. איפה היית? באפי דייס? מתי? לא. ניצחתי בחפטי. הפסדת שם? מה הפסדת? הפסדתי בגדול שאיבל יקר מיד והצמתי. אהה, זה סיפור מרתק. עוד יפה. סיפור קצר. סיפור קצר ומרתק. תספר לנו למה הרסו את ההר שם. כי הם עושים להשים את החולות ואת הכביש. עשו את הכביש, צדקת. בוא נסתכל לצלם את ההר. אוי, הנה עוד פעם ברק, הנה אמא. אמא, את לא רוצה לאכול משהו? היי, תעשי זה אימייל בינתיים כשאני מצלם את ההר. הנה, זה ההר שהרסו.